מאוד מאוד משמעותי, ועכשיו נערכים לזה. תודה רבה לגיא, אכן נדבר עם אלעד תכף. קודם אורן אלמן, סמנכ"ל חברת החשמל, לילה טוב. לילה טוב לכם. מה תמונת המצב? אתה נשמע הרבה יותר גרוע מאשר בדצמבר 2013. רגוע, רגוע, לא גרוע. רגוע, רגוע, סליחה, סליחה. הרבה יותר רגוע, אורן. יותר שמח. גרוע כי אני בבית, לא בחמל עכשיו. סליחה, עייפות. אני מעדיפה את זה ככה. טוב, תשמעו, כרגע יש לנו בערך 10,000 לקוחות מנותקים. לאורך כל היום היה לנו מצב מאוד דינמי, שהחלנו את הבוקר עם 17, ירדנו ל-9,000, 5,000, עלינו ל-10,000. אז זהו, אורן, זהו, שכל פעם ירד ועלה וירד ועלה, ובסוף אנחנו נגלה שבמצטבר 30,000 בתי אב לא היה להם חשמל. כן, אבל אל תשכח שמשך הזמן הממוצע לתיקון תקלה הוא בערך שעתיים. אנחנו מדברים על כך שבממוצע שנתי יש פה בערך שעתיים הפסקות חשמל לבן אדם בשנה. זאת אומרת, הממוצע השנתי הוא מאוד מאוד סביר ומעולה לעומת כלל העולם, ואתה יודע, תמיד צריך להשוות גם למה שקורה בעולם. ולכן מצבנו מצוין. הלילה, הלילה הכל יחזור, אם זה 4 שעות או 3 שעות? תראה, אתה יודע, בזמן שאנחנו מדברים, ואתה יודע, כי אני רואה אותך שם כל הזמן בחוץ, העובדים שלנו עובדים בגשם, בקור, אז אני מקווה, א', שיש להם כוחות מספיק לעבוד בלילה, כי זה קשה מאוד. ואני מאמין שכן, זאת אומרת, בשביל זה הם נמצאים פה. אנחנו בכל אופן לא נשחרר את העובדים שלנו, שנמצאים כולם בביטול חופשות ובמצב חירום, עד שיוחזר החשמל לאחרון הלקוחות. באופן עקרוני יש פריסה עצומה של תקלות, בגלל הרוחות ובגלל העצים שקרסו, מבחינת מבחינה גיאוגרפית, ולכן אנחנו עובדים על זה, ואני מקווה שכן. סוף שבוע ארוך גם לפניכם, אורן אלמן, איש חברת החשמל, תודה רבה.